טוב, אני חשבתי שיש עוד אנשים שצריכים לדבר אחריי. אז זה באסה, כי הדברים שלי הם דברים של סוף. הם היו אמורים להיות דברים של סוף. כן, אני לא לעובר מולו. כן, יאמן, בלס. אז גיב טאנקס, מוסט איי. כן, פלוס, בלס, ג'רס, תפוטס, אפריקה. כולנו אפריקנים. מי זו אמא שלך? קודם כל, אף פעם לא סקלית. תבורכי. תבורכי, אשרי ולדתך. כל הכבוד, עשית עבודה טובה. ימי, ימי, באתי. זה קטע שאני עושה עם בנות. יעד, טל. בקיצור, מתתיהו השמואל אופי הוא ממש ידיד נפש. עברנו המון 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 ביחד. ויש בו בלוז, יש בו עמקות מאוד של בלוז, והנושאים שאנחנו ככה חצינו ולמדנו ביחד, ממש למדנו ביחד, כשאני אומר למדנו ביחד, זה ממש יושבים ביחד באותו חדר, בדרך כלל אצלי בבית, כי אני לא אוהב ללכת לאנשים אחרים, לא בגלל ענייני Howard Hughes וסטריליזציה, פשוט אני, I'm a lazy bum, והביטניק אמיתי לא זז, ביטניק אמיתי לא זז, בגלל זה המציאו את הטריפ, כדי שהוא יוכל לצאת לטיול בלי לזוז, ולכן זה תמיד אצלי, כלומר, מתי אומר לי, בוא נשתה, טוב, בוא אליי קודם, מביא גולדסטאר, מביא את החבר הירוק שלו, פרופסור, סתם. We're killing a night אצלי בבית, ותוך כדי זה אנחנו מדברים הרבה ולומדים, וביחד עם מתי אני גיליתי את Burning Spear, זה נכון? את המוזיקה של הרסטפארי, ואומנם היו לי עוד מורים לעניין הזה, נתתיהו, אבל מבחינת מה זה מורה בכלל, מה זה מורה, כשאנחנו מדברים על מורה וחבר, אז באמת הטיעונים שהיו לי עם מתי לגבי האקדמיה, כי שנינו היינו צעירים מבטיחים, כן, סוג של, באמת, אפשר להגיד את זה, זה אף פעם לא גאווה כשאתה אומר לכולם שאתה לוזר, ואז פעם היית ממש גדול, זה אף פעם לא גאווה להגיד פעם אני הייתי גדול. Because it's a dead thing, אתה כבר לא גדול. אז כשפעם, כשהיינו עילוי מבטיח באקדמיה ולימדנו ומלא כאילו עיניים בקפה וזה, ומסתובבים כל מיני פרופסורים, ומדברים על כל מיני ביטויים, בפנומנולוגיה וכל מיני ביטויים כאלה, ומחמד, ודיאלקטיקה, ואפהייבן, והגל, וכל השיט. בקיצור, פתאום אנחנו הבנו שהחיים האמיתיים חולפים בסך ושנינו בעצם נתקענו בלי יכולת להשלים את המשימות האקדמיות שלנו ותוך כדי זה פרינו ורבינו בתחומים אחרים שהם במובן מסוים גם אנטי-אקדמיים, כל מיני חיבורים שנעשים בתוך הראש, פתאום אתה מגלה, אז זאת אומרת אני, שאני, המילה מזרחי הוזכרה כאן הרבה, אני, צר לי, אני לא מזרחי, אני ההורים שלי הגיעו ממרוקו, ברוך השם, אני אפריקאי. I'm an African Jew, ולכן הבלוז הוא יותר קרוב לנפש שלי, ודברים יותר רחוקים מאפריקה, כמו למשל רגע, יותר קרובים לפליט טועה אסיאתי. צורך העניין שנקרא מזרחי. כן, שנקרא מזרחי, באמת מי שהולך למוזיקה אל בגדדית, השלווה והנעימה. קולט טריפים של הבלוז באיזו הידרות מסוים. אז קודם כל, מתתיהו, אני מאוד רוצה להודות לך שאתה הכרת לי דברים נפלאים וכל החיבור שלנו לתרבות הנגד, בכלל קאונטר קלצ'ר את לארג' מה שנקרא, למיסטיקה, למיסטיקה לא במובן, גם במובן הזה, אבל גם במובן הרציני, כן, מיסטיקה, מיסטיקה של מיסטיקה משפיקנים, מיסטיקנים קליניקות, כן, מיסטיקנים רציניים, אמן, תנו לי דוגמה למיסטיקנים רציניים, ג'רי גרסיה, כן? אני כבר חותך, חבר'ה, אני רואה שאתם פחות משתפים פעולה עם עולם הדימויים שלי, אז את ההשקה של הספר שלי אני לא עושה כאן, ואני אזמין גם אנשים אחרים. אוקיי, לא, אבל כאילו אפשר להגיד מייסטר אייקארד וזה, אבל כאילו, אתה יודע, האקסלי וכל, באמת, כל המחשבות שלי בכלל, תורת הבלוז כאיזה מין יניקה שהיה קל לי להבין אותה בתור אחד ש... חקר חסידות, דרך מתי, כל המובן של תנועת ההתנגדות השחורה בשנות ה-50 וה-60 בארצות הברית, הרבה דברים התחברו לי עד כדי כך שממש יכולתי לנסח בזכותו
אמירות כלליות לגבי הבלוז שאני מחזיק בהן, שהיא תורה קיומית וכו' וכו', אבל זה לא העניין. ולכן אני מאוד מאוד מודה לך, אתה אדם חכם, אתה, יש בך את סוד הצמצום, דיברו פה הרבה על הרחבה ועל תיאורים, זה נכון שאתה לפעמים מעייף אותי. כן, הרבה פעמים אתה באמת חופר ואין לי איך להילחם בדבר הזה, כאילו אני חייב להגיד לך את זה, מתתיהו, והיה לי איזושהי... אני אפילו פעם אחת אני על... בגלל שהוא חפר לי נורא, פשוט נורא, אני השעיתי אותו משידור. זאת אומרת, הוא היה מתארח, הוא דברו עם מייקל אקס, דברו עם זה, מרקוס גארווי, בוקר טי וושינגטון, אריה דאבמן, אריה ג'ייקובס, כל עבד שחור עצינו עליו תוכנית. כל תת פריצ'ר. בניישן אוף איסלאם, הקדשנו שעה, בגלי צהל, ברדיו של IDF סולג'רס, ימאן, של הארמי, שם עשינו את התוכניות. איילה סילאסי יוצא מהארמון, איילה סילאסי חוזר לארמון. אם זה שני תאריכים שונים, למה לא לחתוך את התוכנית ולעשות שני פרקים? היי, מתי, בוא, קיצור, מדהים, מרטין לותר קינג, לא דיברנו עליו שבוע שעבר, כן, אבל קצת פספסנו את הקטע הזה, למה בוקר טי וושינגטון הוא קצת אופוזישן למרטין לותר קינג, ומה עם הנצרות שלו, ולמה הנצרות מתפקדת בעצם כזה, שיעבוד למלכות וכו' וכו', אז בוא עוד פעם. עכשיו, הצפים, דברים שאתה מוצף ומוצף ומוצף ומוצף, לפעמים אתה לא יכול יותר. ואני לוקט בגישה מצ'טיסטית, ג'מייקנית, שלימדו אותי המורים שלי מג'מייקה, וזה להשעות את מתי משידור, ואני אמרתי את זה גם בגלי צהל, בלייב, הוא חפר לי כל הדרך, התוכנית הייתה מעולה, אתה לא תהיה כאן חודש. חודש הוא לא היה. בזמן הזה שהוא לא היה בשידור, נרקמו תוכניות העבריים שלו לעקור ברלינה. ככה אני, זה התקופה חפפה, ולכן אני אסיים רק בדבר אחד, שהוא לשמו, אני הגעתי לפה והפסדתי את ההופעה בפסטיבל מוזיקה מקודשת, שאני 4 חודשים קורא לכל בני ארץ ישראל ללכת לראות את ההופעה הזו של הטווינקל בראדרס. להקה, מגה להקה, מה-60's, מהשכבות הכי כבדות ועמוקות של הרגל. אנשי אמונה, שלומי ישראל, אוהבי זיון, במקום זה אני בא לפה, ואני צריך להגיד דברים, אז כל מה שאני אמרתי זה רק להגיד דבר אחד כזה ולברך אותך בברכת אמנו היפה והזקנה ארץ ישראל. אפיזודת העזיבה שלך היא פצע בליבי. Yeah. אני דוחה אותה, דחייה, כללית, חזי, איך אמר משה שרת לבן גוריון? אני דוחה את ענותיו של בן גוריון הדיפה חזיתית כללית. היה על כיסא גלגלים לדר, היה סוף, בן גוריון רוצה לעד, אין בעיית ישיבה, הפסים שלו. זה אנחנו רואים את הדסטרוקציה של הגלות, אני לא צוחק, של הגלות, בעיקר זו הברלינית, על הנפש היקרה הזו של מתי. אם כן, אני פותח Head Start, לא להחזרתו של מתי, אלא ל-Head Start נגדי הפוך. לשכנע את הברלינים שיקיעו אותו מתוכם, כדי שגם לא... כדי שלא תהיה לו את גבות הלב, מחכים לי פה, כן? אני a very important person, מתי שמואלו. אוקיי, אז גיל טנקס, מתי, אתה גדול, אני אוהב אותך לאין קץ, והייתי ברור, דרך אגב, במסר שלי, נכון? אז זה לא השתמע לי שני פעמים, כן? לא רוצים אונטר דן לינדן, לא רוצים ארי חונקר יותר, לא רוצים, רוצים זיון, רוצים ג'רוסלם, רוצים זיון. זה מה שאנחנו רוצים, ורק פה יש אפשרות לכותב העברי לפרוח באמת, לרוות, כי זוהי ארץ בעולה. ככה נקראת ארצנו, ארץ בעולה, ארץ שבועלים אותה ועושים איתה פריון ותולדות. בכל מקום אחר זה זמן מושעה, אתה כמו לוויין חיוור, שסובב סביב איזה ביליארד עם טורקים וכל, וואו, איזה כיף, שיחקתי ביליארד עם גולי טורקים, סתם. שגם אחר אחת חשיש ואיזה פארק ללא זהות מינית, איזה יופי, איזה כיף מדהים, וואו, יא, ביי, להתראות.